רעותי, אהלן, איזה כיף לראות אותך פה. מה העניינים? נהדר, תודה. תודה כיף שבאת. לראות אותך שוב. ניו יורק, אני בניו יורק, רעות יושבת בתאילנד, והצלחנו לסנכרן את שעון היום עם שעון הלילה. אז כיף שאת פה ותודה שבאת. אנחנו תודה מדברות היום לך. על ספירה. על רילוקיישן, בעצם זה הנושא הגדול, אבל היה לי נורא רציתי לשמוע, או שתספרי את הסיפור שלך, בגלל שעל פניו נדמה שאת חיה את החלום, רותי, את חיה בתאילנד, אנשים בטוח מגיבים בכל מיני צורות, אבל החלום הזה הוגשם בעקבות אירוע מאוד מטלטל שאת חווית באופן אישי, וזה שני קצוות. יש פה שני קצוות של משהו נורא מטלטל ביחד עם החלום הזה שהוגשם. ורציתי לשמוע ממך אה, קודם כל, ככה איך הדברים התחברו לך, וגם איך מחברים ביניהם, בין הקצוות האלה. אוקיי, אז קודם אני אציג את עצמי. קוראים לי רעות פישמן. אני בת 44, נשואה ואימא לארבעה ילדים, שהגדול הוא בן 15 והקטן הוא בן 5. ובארץ היה לי סטודיו מצליח לנשים עם פילאטיס, ועשיתי באמת את כל מה שאני מאוד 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 אוהבת ומתחברת אליו. וכמו שפתחת, באמת המשפחה שלי חוותה מקרה מאוד טרגי, שטלטל את עולמנו. אח שלי נרצח בפיגוע בשרונה, ו... וזה ישב לי כמה שנים אה, על הלב, בהתפתחות שלי, מה אני אקח איתי יום אחד כשאני אלך מפה. אה, ואז התחיל הקוביד, הוא טלטל אותנו, את כולנו, הכניס אותנו הביתה, גם פיזית וגם לתוך הבית הפנימי שלנו, והתחושות האלו התעצמו יותר ויותר של איך, ואם זה היום ייגמר, מה קרה פה, מה עשיתי לטובת החלומות שלי, ההגשמות שלי, המשפחה שלי, זה ככה זה יהיה כל החיים? וניצלתי את הקורונה לטובת הסיפור הזה. ארזנו את הכל. לא הייתי קוראת לזה רילוקיישן, יותר מסע. ארזנו את הכל, סגרנו באיזשהו מחסן. לקחנו איתנו, כל אחד לקח מזוודה עם הדברים שלו. ויצאנו למסע של שנה, שנגמר בכמעט 3 שנים, עוד לא נגמר, הוא ממשיך. ו... והיום אנחנו פה, כן, בקופנגן, היא בתאילנד. איך מחברים בין שני הקצוות האלה, של להגשים את החלום המטורף הזה, ביחד עם הקצה הטרגי? אוקיי, אז קודם כל, במסגרת הניסיון להחלים מטראומה כזו, אתה משנן הרבה מנטרות, שרק כשהגעתי לכאן הבנתי עד כמה שם אמרתי ופה אני מיישמת. אה, זה לא פשוט לרקום את החלום הזה ולהאמין שהוא באמת יקרה יום אחד, וזה לא פשוט גם להגשים אותו. אני יכולה להגיד לך שרוני, הבעל שלי, היה נגד זה, ואני כל הזמן הייתי אומרת לו, בבקשה, רק שנה, תן לי. ויום אחד הוא אמר לי, טוב, בסדר, ואני אמרתי, רגע, אה, אוקיי, ועכשיו מה? אני לא הייתי ערוכה ליום שהוא יזרום איתי. ובאמת, הבהלה הזו הייתה לא פשוטה, כי, כי יש פה ילדים. ויש פה הרבה, חוץ ממני, יש פה עוד 5 אנשים שצריך לארגן אותם, להנגיש להם, להבין לאן אנחנו הולכים, יש לנו אחריות. שפה אחרת, אה, לא ידעו כמעט מילה באנגלית, תרבות אחרת, הכל אחרת, ואמרנו, אוקיי, בוא, מה שיהיה יהיה, גם אם הם לא ילמדו, אני רוצה את השנה הזאת להתרפא, אני רוצה לעשות משהו אחר, לא אכפת לי גם שלא ילמדו.
ולכן כל מה שקיבלנו פה באמת היה עם הכרת תודה על זה שבכלל יש. ורשמנו אותם לפה לבתי ספר, וההתחלה לא הייתה פשוטה. כאב לי על כל דמעה ועל המשפחה שלי שהשארתי בארץ, והורים ששרף להם, שהילדה הקטנה שלהם, הנכדים הקטנים, יש להם נכדים גדולים, הולכים להם. כל זה באמת לא היה פשוט, והחמישה חודשים הראשונים היו קשים, לצד הג'ונגלים והנופים של הים והקוקוס, וצריך לייצר חיי שגרה ולהבין איזה חלב אני קונה בסופר, ו... וכן, זה טומן בחובו, את יודעת, קשיי הסתגלות, כמו כל מקום חדש שאתה מגיע אליו. אבל הטמפו הזה שחיים פה, אין לו איזה מקצב שלא הכרתי קודם, לא הכרנו אנחנו כמשפחה. כאילו המקום דוחק אותך להיות מאוד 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 רגוע, בצורה, כשאנשים מבחוץ מגיעים לפה, הם לא מבינים לוקח להם זמן, השלווה הזו, הדברים שנעשים באיזי, אין פרשר על כל עניין, גם לא שלי כאימא בלימודים. אתה מתחיל לסנן ולהבין שרגע, המנטרה הזאת שאמרתי שם, היא כאן, וואי, חיה אפשר אותה. לחיות את זה. וואי, אני חיה אותה. זה, יחד עם זה שזה מאוד מאוד מרגש, זה הופך את החיים להרבה יותר פשוטים. ו... ואז אתה מגלה שכל כך טוב לך בתוך התחושות האלו, שאתה לא צריך כלום. אתה לא צריך ללכת לקניון ולעשות מסעי קניות, אתה לא צריך להזמין בטלפון, כי להחזיק את הטלפון זה בזבוז זמן. אתה מרגיש שיחף ועם אותה שמלה שבוע, זה נפלא. לא שזה בן אדם, אבל כאילו, ובאמת, אתה מבין? פתאום החיים והמהות מזדקקים לך בחיים פה, ואז אתה מבין את המהות. כאילו, זה עושה לך, כן, זה עושה לך טוב. ואני באמת, אחרי כמה שנים שסבלתי, מאוד סבלתי בארץ, בגלל החוויה המאוד מטלטלת שהמשפחה שלי עברה, לא ראיתי את עצמי שוב מאושרת, לא ראיתי את עצמי שוב באמת מחייכת, שוב רוקדת, שוב מתלבשת, שוב. לא ראיתי שום קצה אור לשמחת חיים אותנטית ואמיתית כמו שהייתה לי קודם. זה נשמע, וכשפתאום פה זה מתגשם, את נשאבת ומתמכרת, ועוברת שנה ועוברת עוד שנה, ושואלת את עצמך, אוקיי, אה, מה אני יחזור להיות מה שהייתי קודם? אני לא יכולה, כאילו. ויש בזה מין איזשהו פחד. כשאומרים שלפעמים שאתה עוזב מקום ומגיע למקום חדש, אז, זאת אומרת, וחי בו, אתה לעולם לא תהיה שוב במקום ההוא, אבל גם לעולם לא באמת תהיה שייך למקום הזה. ואתה לא, צריך ללמוד לחיות בדואליות הזאת כל הזמן, כל כן, הזמן. אבל נשמע ששמחת על עצמך, וכאילו ששחררת, בעצם נתת אמון בתהליך ובריפוי, וזה היה משהו נורא משפחתי גם, כאילו, ככה זה נשמע ממה שאת אומרת. כן, זה היה מאוד, זה ניכר על כל אחד מאיתנו. הילדים שלי, אם היה נראה לי לגיטימי ורגיל ושגור בשגרת יום-יום שלי, שיש להם מטפלים צמודים, כי הם מלאי חרדות, כי הם מפחדים מהזקה, כי הם מדמיינים הזקה, כי הם רוצים לישון בממ"ד, למרות שלכל אחד היה את החדר שלו, כי הם מסתכלים, הם לא מוכנים ללכת למסעדה, כי רוצחים שם אנשים.
מאוד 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 עצוב. אני הייתי יוצאת מהבית והם לפעמים היו נתקפים התקפי חרדה, שאם אני אלך אני יכולה למות, כמו הדוד שלהם, כמו אח שלי. אה, זה נורא. כשהגענו לפה וראינו בתים, הם רצים אליי בבהלה, אומרים לי, אמא, אפשר לקחת את הבית הזה, אין פה ממ"ד. פתאום תופס את עצמך, אומרת, וואי, לאיזה מציאות הילדים שלי עצוב, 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 עצוב. ופה לאט לאט אני שמתי לב, בדיעבד כל פעם, שוואו, הם משוחררים, הם לא מפחדים, אנחנו יושבים במסעדה, הם לא דרוכים, יש זיקוק, אז הם לא קופצים. האפקט הזה של של כל מה שאנחנו מקבלים פה, הוא לא היה, לא קיבלתי אותו לבד. באמת, המשפחה שלי, הילדים שלי, ביחד וכל אחד לחוד, אה, הכל השתנה. השיח השתנה, הפחדים השתנו. אם פעם הייתי שואלת את הילד שלי ממה הוא מפחד, אז הוא היה אומר לי שיראו עליי, שיהרגו אותי, מילים קשות. למה שהילד שלי יחשוב שיהרגו אותו? באיזה עולם אני חיה? פתאום כאן, שאני שומעת אותו, ממה הוא מפחד, אז הוא מפחד לטעות כוח תבוא, דברים שקשורים לג'ונגל. וזה, ואז זה מתחדד לי, כשאני שומעת את הדברים האלו, פעם הייתי שומעת אותו מדבר אחרת, אז מעולה שיפחד מלטעת הכוח. וזה, יחד עם זאת, זה, זה מכאיב לי לדעת שאם אני ארצה לחזור, זה מה ש... זה המחיר. כאילו היא כואב. צריכה בעצם לעזוב את הבית כדי להרגיש שוב בבית פנימה. כאילו היא צריכה לעזוב בית פיזי, וגם בית כן, שמחבר אותך מכל מיני צור, אנחנו מחוברים לישראל בגלל נכון. כל מיני דברים אחרים, אבל היית צריכה לעזוב בית כדי להרגיש את הבית פנימה שוב פעם, זה מה שאני מבינה מהדברים שאת אומרת. כן, את לא טועה, אני לגמרי נכנסתי לנבחי ליבי, בין אם רציתי ובין אם זה היה לי קשה, ואם זה היה לי... זה לא היה פשוט. פגשתי גם, את יודעת, הרבה מקומות ש... שהיה לי קשה איתם. יחד עם זאת, ככה גדלים וככה מבינים, ולראות תמונה רחבה יותר, בזכות זה שיצאתי מהמדינה, ולהבין שזה בידיים שלי להחליט ולבחור איך החיים שלי ייראו, איך החיים של הילדים שלי ייראו, ויחד עם זאת להבין שיש שם עוד חברים ואחים והמשפחה שלי המורחבת, וכל כך הרבה אנשים שאני אוהבת, בכלל כל המדינה שלי, כואב לי הלב עליהם שזה מה שהם צריכים לחיות, שזה מה שהילדים שלהם סופגים. זה, אני נזכרת בזה לפעמים, אני פשוט, זה החלק הקשה. וכן, ולדעת שזה הבק אופיס שלי, אה, שובר לי את הלב. ו, שאם אי פעם אני ארצה לחזור, זה בעצם הבית שלי. שיש לי בית מפורק ובית בית לכל דבר, כן? בית זה בית, אבל הבית שלי פצוע ושבור וחסר, אי אפשר להאמין בו, וזה עצוב. תחושות נוראיות. אבל, אבל גם עזבת בעצם בית קצת שבור, זאת אומרת, את אומרת, עזבנו אזעקות, עזבנו ממ"דים, עזבנו פחדים לשבת במסעדות, בגלל פיגועים וכולי וכולי. נכון? וזה מה שעזבתי ועוד. אני לא יודעת אם הייתי יכולה לחיות עם זה היום עדיין, אבל אחרי מאורעות 7 באוקטובר, שזה עבר, וואו, זה... אפשר, אין מילים לתאר את דרגת הרוע, הרשע וההרס
שהם זרעו שם, ואני פה, פה בקופנגן, היא של אנשים שאוהבים אחד את השני ומקבלים אחד את השני, גם המקומיים וגם כל מי שנמצא פה, יש לי חברים מכל קצוות תבל, גם מאיראן וגם מכל מקום, באמת, אנחנו פה, אנחנו מקבלים אחד את השני באהבה גדולה, וכאן אני, בלילות הקשים האלו, אני נעלתי את הדלת, את הדלתות, וכל רגע הלכתי לבדוק את הילדים שלי, ופחדתי אני לא יודעת אפילו מה פחדתי. הם הצליחו לזרוע פחד מכאיב, וזה נורא. בלי להיות במדינה ולהרגיש את זה פיזית, כמו שהמשפחה שלי חוותה את זה, זה ידעד למרחקים. אני בטוחה שבכל העולם אמהות הלכו ובדקו, וזה נורא. כן, זה בהחלט הקפיץ לי הנושאים, בהחלט, אני מסכימה מאוד, כן. ואת אומרת שהחלק הקשה היה בעצם כל השבר הזה שהתקיים סביבך, ואיך את רואה את זה עכשיו, והאמון שלך מול המערכת, מה החלק הקל? החלק, מה? הקל בתוך בתוך התהליך, בתוך המעבר הזה, בתוך התהליך, בתוך ראות, אני לא רוצה להגיד ראות החדשה, כי זה תהליך, וכל פעם זה קצת שהוא... נכון. זה לא החלק הקל, זה החלק הכיף. הכיף, בדיוק. אוקיי, אז מה החלק הכיף? בואי, אין בעיה, לוקחת. מה חלק החלק? הכיף, אני אגיד לך, מעבר לנופים ולכל מה שטומן בחובו, אי בודד, היכולת שלי ושל הסביבה לא לשפוט את מי שעומד מולך, ולתת לו להיות הוא, ולקבל אותו או לא לקבל אותו, זה גם בסדר, אבל היכולת הכלה פה היא כל כך, היא כל כך גבוהה, שיש לך באמת את האפשרות לגדול, להתפתח, להשתתף בכל מיני סדנאות למיניהם, ובאמת לנבור לתוך הבן אדם, האיש, הלב הזה שנמצא בתוכך, ולהבין מי הוא ומה הוא, ולתת את זה בחזרה, להרגיש שאתה מצליח להתגבש ולגבש את מי שאתה, ואתה כל כך אוהב את זה, אתה בדרך כלל מקרין את זה, זה גם יוצא החוצה, וזה מייצר פה איזושהי להבה עוצמתית של אהבת חינם ונתינה ואיזושהי קהילתיות, לצורך העניין גם בקהילה שלי, למרות שזה גם עם אנשים שהם מחוץ לקהילה, זה מייצר איזושהי להבה שנשמרת ומאירה אותך במשך כל היום, זה נותן לך איזשהו דרייב, להיות טוב, לעשות טוב, ללמוד על עצמך עוד, זה בעיקר הכיף. וכמובן, זה שיש פה שמש כל הזמן, בים, וואו. כן, והנופים של הים, והשקיעות, והזריחות, והג'ונגל, והחיות, ובאמת, הכל פשוט נותן לך תחושה של חופש, ויש לזה משמעות גדולה עבורי, להיות חופשייה, מבפנים וגם מבחוץ כמובן, אבל זאת מתנה גדולה עבורי, כי אני באמת הרגשתי שאני כלואה בתוך פחדים, בתוך איזשהו פורמט שגדלתי עליו, וצבא, לימודים, צבא, זה איזשהו פורמט שגדלתי עליו, הוא עושה טוב והכל בסדר, אבל אני... מכירה את הפורמט, גדלנו באותו כמו פורמט. שמתחבר אליו, אז זה יותר קל ליישם את הדברים פה, שאתה כן. נקי נטול פורמטים מסביב, שכל אחד יעשה איך שהוא חושב ומה שהוא חושב ומה שטוב לו.
וזה כיף, זה כיף שמקבלים את זה כמו שזה. אמ, מה גילית על רוני? מה גילית על הילדים? ומה גילית על עצמך? את יודעת, חוץ מהמעבר ואיזה כן, מגובשים, כאילו, מה גילית? מה בבפנים, את יודעת, על רוני, על הילדים? רוני, אני אתחיל ברוני. רוני, גיליתי שהוא יודע להיות אבא מהמם. כאמור, אנחנו בחודש הבא נהיה 21 שנים ביחד, אה, ויש לנו 4 ילדים, ובתור אבא שגם הייתי צריכה להזכיר לו את תאריכי יום הולדת, צריכה להגיד שהוא אבא במשרה מלאה, שותף, אה, מעודכן, הולך לאספות הורים, לפעמים אפילו בלעדיי, שזה כאילו בשבילי איזשהו, אז כן, חוץ מזה שהוא בעל באמת נפלא, הוא אבא מדהים, וזה מה שגיליתי עליו. על הילדים, וואי, גיליתי את היכולת שלהם המופלאה להסתגל. גיליתי שהיו לי הרבה פחדים שהם היו שלי, וכששחררתי, הם הפתיעו אותי כל פעם מחדש, עד כמה הכנפיים שלהם הרבה יותר ארוכות ממה שדמיינתי, והם עפים הרבה יותר רחוק וגבוה מאשר שאוחזים בהם, ככה, כובלים אותם. שחררתי, הם לימדו אותי לשחרר ולתת להם לחיות את החיים שלהם, ובאמת שאני מאוד גאה בהם, מסתכלת מהצד ואני אומרת, וואי, איזה, איפשהו אני גם גאה בעצמי, בשנים שנתתי את כל כולי כמו שחשבתי שצריך להיות, אז נותן היום אני מרגישה שאני קוצרת את הפירות איתם, וזה די עושה לי 3 בנים נעים ובת. בלב, וטוב לי אם זה ממש, כן, 3 בנים ובת. יש, כן, בן, בת ו2 בנים. ועל עצמך? וואי, על עצמי, גיליתי הרבה דברים. הדבר הכי חשוב שעליו אני אשים את הדגש שגיליתי בעצמי, זה שאין משהו בעולם הזה, אם זה הדבר הקטן ביותר או הדבר הגדול ביותר שאני רוצה, ואני לא אשיג אותו, אבל אני רק צריכה לרצות. זה אוקיי. בעיקר הדבר הגדול ביותר שגיליתי על עצמי. והדברים שזה הקטנים? משהו כן, כן. מה זה? והדברים הקטנים היומיומיים? מה גילית על עצמך? נניח זה שאת יכולה ללכת באותה שמלה שבוע שלם, אני יודעת מה שזה... גיליתי על עצמי? גיליתי על עצמי שאני יכולה ללכת יחפה, גיליתי על עצמי שאני יכולה ללכת שאני לא צריכה כרטיס אשראי. גיליתי על עצמי שאני אוהבת לקנות ונהנית יותר מבגדים יד שנייה מאשר בקניון, למשל, בחנות, לא יודעת. גיליתי על עצמי שאני יודעת לנהוג על טוסטוס, ויש לי רישיון, והלכתי לעשות רישיון על טוסטוס, משהו שאמרתי לעולם לא, אז עוד איזה... גיליתי על עצמי שכיף לי לבד, וכיף לי ביחד, ושאני לא נבהלת מרגעים שאני עם עצמי, שאני נהנית. אה, אה, זהו, זה בעיקר על יכולות שלי לרקום חברויות פתוחות, כנות, אמיתיות, מ-0 ל-100, וזהו, ובעיקר גיליתי על עצמי אה, שאני מאוד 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 שמחה בחלקי, ולא הייתי מתחלפת עם כל החוויות שעברתי, טובות ולא טובות, והדיכאונות, והיו ימים שגם חשבתי שאולי עדיף לסיים עם זה, וזהו, עם הכל, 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 לא, אני כל כך מוקירה תודה על מה שיש לי, שאני מאחלת את התחושה הזו, כל אחד ואחת.
זה נשמע לי שאת חוזרת להאמין, להאמין. זאת אומרת, נכון. את חוזרת להאמין. זה גם את מולה בחוץ, זה גם את מול ישראל, זה גם את עם המשפחה, זה גם את עם עצמך. כל הזמן זה חוזר בכל מיני צורות, האמון. זה לא כל כך אמונה כמו שזה אמון. ותקני אותי אם אני... תראי, אני חושבת שאם לא הייתה בי טיפת אמונה, באופן כללי, אם לאדם אין אמונה, אני לא יודעת מה מניע אותו בחיים, וזה בכלל לא משנה במה אתה מאמין. אתה יכול להאמין בסלע, בבודה, באלוהים, שכל אחד יאמין במה שהוא רוצה. אמ, אמונה היא התכלית בעיניי לחיים, כי כשאתה לא מאמין שמשהו יקרה במצב נתון, אם אתה חושב שזה לא יקרה ואין לזה תכלית, אז אני לא יודעת מה מניע אחרים. אותי האמונה מניעה, האמונה שאני אצא מזה, האמונה שאני אהנה מזה, האמונה שיום אחד יהיה טוב, האמונה ש... זה, זה באמת מה שמניע אותי, ויחד עם זאת, את יודעת, אני גם יכולה להתאכזב אם האמנתי במשהו והוא נחל אכזבה, אבל לפחות זה מוציא ממני איזשהו רגש. אני מעדיפה, אני מעדיפה גם להתאכזב, העיקר שהאמנתי, אפשר לגדול מזה רק. ורעות שנסעה לשנה ועכשיו סוגרת 3, עם רוני והילדים, איך את רואה את ה3 שנים הקרובות? גם לא צריך לסגור את זה, אנחנו אף אחד לא יזכור, את יודעת, זה לא שאנחנו חתמנו פה על דם, אבל איך את רואה את ה3 שנים הקרובות? אה, אחת מהמנטרות שדיברתי עליהן זה לחיות את הרגע, ואני ממש מרגישה שאיכשהו זה מה שקורה בעצם. אני באמת שהפסקתי לחשוב, זה גם היה נורא מלחיץ אותי ומטריד אותי, וגם איפשהו עוצר אותי מלעשות דברים שהם יותר גדולים, כי שאלתי את עצמי, במה יהיה שנה הבאה, במה זה, ואז החלטתי וגם ביקשתי מרוני שיכבד את זה ושיהיה כמוני, שישר איתי קו, שבואו נחליט שלא מחליטים, ואנחנו לא יודעים אם נהיה פה מחר. ו... ויש לי דוגמה נהדרת מהבית, אח שלי בגיל 41 נהרג, אני כבר בת 44 בחודש הבא. הוא היה מתכנן 3 שנים קדימה, זה לא היה עוזר לו, לצערי. ולכן אני באמת רוצה לחיות כל רגע נתון, כל עוד טוב לי בו. ברגע שלא יהיה לנו סיטואציה או איזה משהו שיגרום לנו חוסר נוחות במקום שלנו, נחשב את המסלול מחדש. ונראה מה הדבר הנכון ביותר עבורנו. כרגע, אני פה, אנחנו בונים את הבית שלנו, מסיימים אותו, אני מקווה שהחודש הזה או חודש הבא כבר נעבור אליו. הילדים שלי עדיין, שלנו עדיין תאילנד, פה. אתם בונים בית בתאילנד. כן, בנינו אוקיי. בית, כן. יש פה, אומנם לא בקופנגן, קופנגן הוא אי מאוד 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 קטן, יש פה בתי ספר של קיימברידג', שלוחות של בית ספר בריטי. הבן שלי כבר בתיכון, הוא מתחיל בגרויות, ו... ויש פה המון אפשרויות בתאילנד, שהוא יכול ללמוד בהן. אז גם אם החליט שהוא מיצה את העניין הלימודי בקופנגן, או... אוקיי. יש המון אפשרויות. אז אז אם אתם יוצאים החוצה זה כרגע בעצם אנחנו רואים את נפתח. החיים שלנו בתאילנד. מה זה? לא, אז אני אומרת, אתם יוצאים החוצה זה בעצם נפתחות לעוד אופציות, זה מה שאת אומרת. כן, אבל מחוץ פה לעיר. בתוך תאילנד אנחנו מאוד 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 נהנים להיות פה. איך יהיה, מה יהיה, אני לא יודעת. אני לא מתעסקת בזה. אוקיי. אני רוצה לומר לך שהיה לי ממש כיף. ושאת תודה אמיצה רבה. בטירוף. וכל הכבוד לרוני וכל הכבוד לך וכל הכבוד לילדים, באמת. את יודעת, אני עוקבת מהצד, אני אוהבת אותך מאוד. היה לי כיף גדול ממש לדבר איתך, ואיזה מזל שקיבלנו את האפשרות, שנתנו לנו את הפלטפורמה הזאת.
תודה רבה. השראה, ראותי באמת, עם כל הדרך ועם כל התהליך, השראה. אני אוהבת אותך מאוד. ביי, תודה. אני ריגשת אותי. ואני רוצה גם שתדעי שאת יודעת, את מדברת על השאנטי ועל השקט, ואני כאילו, אני בעיר הכי רועשת, שאת מכירה אותי, אני בעיר הכי רועשת בעולם, אני נע, נו צ'ארג'ינג, איזה, איך אומרים את זה עם הפלאפון, נו? זה מתאים אותי. כן, מתאים. שפות השפות. כן, אז, אז זה מדהים, כי את מדברת על מה ממלא אותך, ואני, את יודעת, אני בדיוק בקצה השני של הקו, ואנחנו כן, גדלנו באותו מקום, אנחנו גדלנו באותו מקום ממש, אבל כאילו גדלנו באותו מקום עם אותם אנשים, וזה מדהים איך לקחנו את זה כל אחת לקצה שלה, ואת יודעת, אני כאילו חיה את היום יום, ואני מסתכלת עלייך ואני אומרת כאילו וואי, וואו, כאילו איך שהיא עשתה את זה, ואיך שהיא לקחה אותם, ואיך שהיא הניעה אותם, וכאילו מדהים, מדהימה, מדהימה באמת, יד שאני עוקבת מרחוק, מדהימה, ממש מעוררת השראה, אני חייבת